היי, זה אוסיף, היום רוצה לדבר איתך למה הדת הורסת לך את ההצלחה עם בחורות. תראה, אנחנו חיים בישראל שזאת חברה די מסורתית, המון מהלקוחות שלי במהלך הקריירה שלי הם דתיים או יוצאים בשלה, ואני יכול להגיד לך חד משמעית ללא עוררין שיש הרבה דברים טובים בדת, אבל יש גם הרבה דברים שפשוט הורסים לך את ההצלחה עם בחורות. אז קודם כל קצת רקע על עצמי, למה אני בכלל רשאי לדבר על הנושא הזה, אז נעים מאוד, אם אתה לא יודע, קוראים לי אוסיף גונן, ואני בעצם גדלתי, בניגוד למה שהרבה לא יודעים, לאבא חרדי. יש לי אח קטן שנמצא עכשיו בכולל. אמא שלי היא חילונית, אבל כן שומרת, כן מדליקה נרות, כן מתפללת. אז כאילו, גדלתי עם ערכים מאוד מאוד דתיים. לא יודע למה כולם חושבים שאני איזה חילוני מופקר. ואני יכול להגיד לך שהדבר הראשון שמאוד מאוד מטעה בדת ומאוד מאוד יכול לגרום לאנשים שמסורתיים, שמאמינים לא להצליח עם בחורות, זה התפיסה שאלוהים, או הקדוש ברוך הוא, סליחה, פשוט ישלח לך את הבחורה הנכונה, שזה פשוט יגיע, שהוא יזמן אותה אליך. זה לא באמת איך שזה עובד, גם לא לפי הדת, אוקיי? אני תמיד אומר, הכל צפוי והרשות נתונה, הרשות נתונה בידיך. כלומר, אתה צריך לקחת פעולה, אתה צריך לעשות דברים שונה, אתה צריך להתאמץ. המזל שלך, המתנה שקיבלת, העזרה שאתה מקבל מהו למעלה, זה עצם זה שהוא מקים אותך כל בוקר מהמיטה בריא ושלם. כל השאר נמצא בידיים שלך, אוקיי? אתה בוחר, רשות נתונה בידיך, אתה בוחר אם להיות אקטיבי או להיות פסיבי. אתה בוחר, זה בידיים שלך, אם ללמוד מה לעשות יותר טוב או לא ללמוד מה לעשות יותר טוב. זה בידיים שלך. ותן לשאול אותך שאלה, למה שהקדוש ברוך הוא ישלח אליך את הבחורה הנכונה, ולא ישלח לבחור שמתאמץ עבור זה? למה שהוא ישלח לזה שיושב בבית, לא עושה כלום, מתמסכן, בוכה, ושהוא לא ישלח לאלה שכן עושים, אוקיי? למה לך מגיע במידה שווה כמו לאלה שמתאמצים, שחווים את הדחיות, שמפיקים את הלקחים, שלומדים? יכול לתת לך אותי בתור דוגמה, והמון מהלקוחות הדתיים שלי בתור דוגמה, ששנים לא היה לנו שום דבר ולא הצלחנו, ואז למדנו מה לעשות, שיפרנו את מה שאנחנו עושים, והיום אנחנו בסיטואציה מאוד שונה. יש לי כבר שתי לקוחות דתיים שהיום הם נשואים, אתה יכול לראות את הרעיונות איתם בקבוצת הפייסבוק החינמית שלי, דרך אגב קבוצת הפייסבוק שלי, זה המקום בו ניתן תוכן איכותי מדי יום ועונה על שאלות של אחרים כל יום, אז תרגיש חופשי לחוץ לק למעלה או למטה ולהצטרף. אז הדבר הראשון זה התפיסה הלגמרי מוטעת הזאת שהקדוש ברוך הוא פשוט ישלח אותה אליך. אני אומר לך, אם לא תעשה כלום, לא יקרה כלום. התפיסה השנייה שמאוד מוטעת שמגיעה מהדת וקצת מתקשרת לנקודה הראשונה, זה שיש נשמה אחת שמתאימה לך. אותי חינכו לחשוב שיש איזה מישהי שנרשם בכוכבים שאנחנו מתאימים אחד לשנייה, ואנחנו פשוט צריכים להתעכל אחד בשנייה ונאהב לעולם ועד, וזה נרשם בכוכבים ובלה בלה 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 בלה, אוקיי? זה לא איך שזה עובד. תהיה רציני פה, בעולם של 8 מיליארד בני אדם, אתה באמת חושב שיש בחורה אחת שמתאימה לך? אתה באמת חושב שיש בחורה אחת שמתאימה לך? ברור שלא. בפועל יש המון נשים שמתאימות לך, יש המון נשים שיהיה לך כיף איתן, שיהיה לך מצחיק איתן, שיהיה לך פשוט מושלם איתם, אבל אתה צריך לצאת ולהכיר אותם. אין אחת. והרעיון הזה שיש בחורה אחת, גורם לך רק להיות יותר נידי, יותר נואש. אוקיי? תחשוב על זה ככה. אם אתה יודע שיש רק מקום עבודה אחד שמתאים לך, כמה נואש אתה תהיה להתקבל למקום עבודה הזה? כמה אתה תפחד לאבד את אותו מקום עבודה? זה אותו דבר לגבי בחורות. כשאתה כל כך מפחד לאבד אותה, כשאתה כל כך נואש, זה בדיוק השלב שאתה מתחיל לאבד אותה. כשאתה מפחד לאבד, זה השלב שאתה מתחיל לאבד. וזה מביא אותי לדבר השלישי, שזה בעצם שבדת, כל הנושא הזה של מיניות הוא מאוד מאוד מודחק, והמון מהלקוחות שלי שהם יוצאים בשאלה, או שהם דתיים, יש להם ממש פחד מתקשורת עם בחורות, יש להם סוג של חרדה. הם רואים את המין הנשי בתור משהו שהם מאוד מאוד מפחדים לגשת ולדבר איתו, הם מאוד מאוד מרגישים לא בנוח עם כל מה שקשור למיניות, עם כל מה שקשור לפלירטות, עם כל מה שקשור לנשים, כי נשים נתפסות כסוג של איזשהו מלאך, איזשהו דבר מושלם כזה, והם מפחדים לפגוע, אוקיי? הם מפחדים שהם בעצם זה שהם יגשו אל הבחורה, הם יפגעו בה, אוקיי? כי כל החיים שלהם לא גדלו עם נשים. מה שמוביל אותי לנקודה הבאה, ש
המון מהדברים שקשורים לפלירטות, שקשורים למיניות, הדת תופסת אותם כדברים מאוד מאוד שליליים, כדברים מאוד מאוד, אפילו מה שנקרא טומאה, זה כזה זרע לבטלה, אתה תלך לגיהנום אם לא יודע, זה מה שאני חשבתי, שאוקיי, אם עוננתי עכשיו או ראיתי בפורנו או משהו, אז אני אלך לגיהנום, או שלא יודע מה יקרה, ההוא יכעס עליי למעלה, כל מיני דברים כאלה, ואז אמרתי, אוקיי, בגלל זה לא יצליח לי, בגלל זה לא ילך לי, אז זה מאוד מאוד קשה להצליח עם המין השני, כשאתה בטוח שעצם המחשבה שלך על זה, עצם הרגשות שלך כלפי הנושא הזה, הם טמאים. עצם המחשבות שלך לגבי זה הם פסולים. ואז אתה מנסה להדחיק אותם, וזה שאתה מדחיק אותם רק מעצים את המחשבות האלה עוד יותר. אני לא בא לפגוע פה ברגשות דתיים כאלה או אחרים, אבל אני אומר לך שזאת בעיה. אני אומר לך שזאת בעיה שהמון מהלקוחות הדתיים, המון מהלקוחות שלי שהם יוצאים בשאלה חווים, אוקיי? אין שום דבר רע במשיכה בין גבר לאישה, זה דבר טבעי, זה דבר שהוא קיים, אוקיי? והניסיון להדחיק את זה, והניסיון לדחוף את זה לצד, הוא לא עוזר לך, הוא רק מקשה עליך יותר. בסוף אתה תצטרך ללמוד להתמודד עם זה. וזה מביא אותי הדבר האחרון והכי חשוב. בסופו של דבר, בגלל שהם לא גדלו עם נשים, בגלל שכל הנושא הזה לא מדובר בחברה הדתית, אז כל הנושא של איך לפלרטט, איך לדבר, איך ליצור משיכה, לגמרי נשכח. כלומר, אף אחד לא מדבר על זה, אז איך תדע את זה? ואז מה שקורה שאותו בחור, בין אם הוא דתי, בין אם הוא יוצא בשאלה, אוקיי, הוא פתאום נאלץ להתמודד עם הדבר הזה, ואין לו מושג איך לעשות את זה. אוקיי? עכשיו, הרבה אומרים, טוב, אז אני בונה על שידוכים. אבל אתה שוכח ששידוך רק מביא אותך לדייט, אוקיי? ואם אתה לא חרדי, חרדי, שאוקיי, צריכה להתחיל איתך ככה או ככה כי ההורים רוצים, היא עדיין צריכה שיהיה לה משיכה, אוקיי? השידוך רק מביא אותך לדייט, אבל מה קורה בדייט והלאה? מפה תבין את המשפט. למרות שהיא דתייה, היא עדיין אישה. למרות שהיא דתייה, היא עדיין צריכה משיכה, אוקיי? היא עדיין צריכה מתח בשיחה, היא עדיין צריכה להסתכן, היא עדיין צריכה לטעות לעצמה אם אתה בעניין שלה או לא בעניין שלה, היא עדיין רוצה את הרגשות האלה. היא עדיין אישה, אוקיי? היא עדיין צריכה את זה. ואיך תדע את זה אם אף אחד לא לימד אותך? אז איך תדע את זה אם אין לך שום ניסיון בנושא הזה? איך תדע את זה אם הרגשות שלך כלפי הדבר הזה הם שליליים? ואני יכול להגיד לך מהניסיון שלי שבתור דתי זה הכי קל להצליח, כי התחרות לא מאוד קשה, כי גברים אחרים אין להם מושג מה הם עושים. אבל מצד שני זה הכי קשה להצליח, כי כל כך הרבה אנשים לא מוכנים ללמוד, כל כך הרבה אנשים לא נחשפים לתוכן שאני מדבר עליו. אז הנה המסר שלי. אם אתה דתי, אם אתה יוצא בשאלה, אני רוצה להזמין אותך להתחיל באמת לצפות בתוכן, להתחיל ללמוד, להתחיל להבין את הנושא הזה יותר לעומק. זה בידיים שלך, אוקיי? תבין שאתה בא מתוך איזשהו מקום של קצת חוסר, בוא נאמר את זה ככה, מקום של חוסר ידע. זה הזמן שלך להתחיל ללמוד, זה הזמן שלך להתחיל להתפתח בנושא הזה. ואין שום דבר פה שנוגד את הדת. אין שום דבר שנוגד את הדת בלהבין יותר טוב מה אנשים רוצות ואיך להיות בחור שמתקשר איתן יותר טוב. להפך, אני חושב שזה תומך בדת, אוקיי? זה תומך בדת כי אתה בסוף עושה מעשה טוב. אתה קודם כל עושה, לא עושה מה ששנוא עליך על חבריך, נכון, אתה לומד את האחר, אתה מתחשב באחר, אבל מעבר לזה, בעזרת השם, בונה בית בישראל. אז זה מה שיש לי להגיד לכל הדתיים או לכל הדתלשים. תלמדו, תתפתחו, ואם אתם רוצים להגיע לשיחת ייעוץ חינם, אחד על אחד איתי או אחד מהיועצים שלי, יש לינק למטה, אתה לוחץ עליו, אתה משרן יום, אתה משרן שעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך. השיחה צריך למטה, ואני רואה אותך בפנים.